השמש שקעה ואין לצאת ואין לבוא, ראה את החיים עוברים לו לידו, החליט לעשות מעשה וקם מעל הכיסא, הלך לשאול אחד שהיה יותר מנוסה, אמר לו אל תתבכיין, התורת ריסום מגן, ואל בינתך אמר אל תישאר, וכל הרוקדים אומרים הידד וגם תודה למי שהמציא לנו את זאת העבודה, מעמק לגבעה ומגבעה להר, ומה שעשיתי היום שלא אתם מחר, אפילו אסע לסין בהודו אהיה ברעמי, חשבתי להיות חסין אבל